אז אנחנו עושים את האתגר הזה עם מסובב ראשון. בוא נשים לשלוש. משלוש יוצא לי. אני מסובב ראשון. כתום. מה זה כתום? חמוץ נחמד. רגע. טעים. יאללה, סתיו, לא, סתיו, יאללה. גם כתום. גם כתום. זה מסטיק? לא. הצהוב. יצא סייבל. רגע, טעים? לא חמוד. גם צהוב. צהוב. גם אני צהוב. רגע. גם צהוב. לא. לא חמוד. כן. דווקא טעים מהסוכרות האלה. איך. מה? לא, למה? שבבה. עוד פעם? בואי. מותר סלטה. נפצלת. נכון. יש לי נקודה אחת רעה. אני עוד פעם צהוב. טוב, אז לקחת צהוב? לקחתי עכשיו. אז אני. עוד צהוב. צהוב. אני אקח את... זה צהוב? כתום. לא, זה צהוב. זה צהוב. זה צהוב, תאכל. כתום. אני רוצה שסתיו יראה לך. הופה, מה זה? ירוק. סופר חמוץ. זה כאילו? כן, זה ירוק. אבל זה לא זה? יום. זה ירוק. מה עשינו? זה טוב. זה הצהוב? לא, זה לא... טוב, נו, זה נקרא... אז אכלת עד עכשיו את הירוק? לא נורא, יאללה. גם ירוק. זה... גדולים נראים לי לא טוב. טוב, עכשיו תורי. מה עשיתי? כזה? צהוב. היי. לא נורא. אדום. עוד פעם זרקת? אני לקחתי אדום עכשיו.